היי, אני סמדר ישורון, ואני ככה רוצה קצת לספר לכם על עצמי ואיך הגעתי לארגון ביחד. אז אני יכולה לספר לכם שאני גרה באילת. 30 שנה האחרונות אני הייתי עובדת בעיריית אילת, הייתי מנהלת מחלקת מידע ושירות במינהל הנדסה, תפקיד בירוקרטי. יש לי תואר ראשון ותואר שני ואפילו תעודת הוראה במחשבת ישראל שעשיתי להנאתי, כי אני אחת שמאוד אוהבת ללמוד. וככה לפני 8 שנים, בעקבות איזשהו משבר שהיה לי, לא משבר רציני, אבל בכל מקרה משבר שהזיז אותי מאזור הנוחות שלי, והתחלתי באמת לחפש את עצמי ובאמת לעשות חקירה פנימית, מי אני, מה אני ומה באתי לעשות בעולם הזה. עברתי הרבה מאוד ריטריטים וסדנאות וקראתי המון ספרים והתחברתי להרבה מאוד מנטורים ולמדתי הרבה מאוד דברים. ואפילו ככה לאחרונה עשיתי את הריטריט בסיני שהיה של המנטורים הגדולים בארץ, ואחת מהסדנאות של ערן שטרן היה כתיבה אינטואיטיבית. ובסדנה הזאת מה שהיה מיוחד, שממש הצלחתי מאוד מאוד בקלות להתחבר לעצמי ולקבל המון מסרים מהנשמה שלי, מההדרכה, אני לא יודעת מאיפה, אבל זה היה משהו שהוא מעבר למה שאני. וככה כל הזמן הייתה לי את הקריאה לעשות גם סדנאות כתיבה אינטואיטיבית, וככה כל הזמן זרקתי את זה לעולם, אני רוצה גם לעשות סדנאות כתיבה אינטואיטיבית. ואז קרה לה 7 לאוקטובר, והחלטתי שאני יוצאת עם סדנאות כתיבה אינטואיטיבית. לא עשיתי את הסדנה בעצם שהייתה בעצם חיבור להדרכה או חיבור לנשמה, אלא באמת החלטתי לעשות סדנה, להעלות את התדר. מי שזוכר, באותה תקופה התדר במדינה היה מאוד מאוד נמוך, היינו ככה בדיכאון, בשוק, בעצבות מאוד גדולה, איך זה קרה לנו. ובאמת הקריאה שלי הייתה להעלות את התדר, את התדר של השמחה, של האנרגיה, שאנחנו נזכור מי היינו, איזה דברים מדהימים עשינו בחיים האלה, ואיזה תוכניות מדהימות יש לנו לעתיד. ובאמת, אם הנקודה הרגעית הזאת של המשבר או של השפל, היא לא בעצם צריכה להשתלט על כל מי שאנחנו. והעברתי את זה הרבה מאוד פעמים, וראיתי כי טוב, והתחילו להזמין אותי להרצאות האלה ולסדנאות האלה, וככה החלטתי שאני הופכת את זה לעיסוק העיקרי שלי, ופרשתי מעיריית אילת, כמו שאמרתי, אחרי 30 שנה, והתחלתי את דרכי בעצמאות. אז חלק גדול מהיכולות שלי או מההתפתחות אישית שאני עשיתי, אני מאוד רוצה להעביר אותה הלאה וללמד אותה. בעצם זאת הגישה שאני למדתי מדניאל בן ארי, שבעצם אומרת שאינפורמציה לא גורמת לטרנספורמציה כי אם ניסיון חיים. זאת אומרת, אתה יכול ללמוד הרבה מאוד דברים, להיכנס, לשמוע הרצאה מדהימה, באותו רגע זה מאוד מאוד עושה עליך רושם מאוד גדול וזה מאוד משפיע עליך, אבל כשאתה יוצא מההרצאה אתה שוכח את רובה. לכן רק הניסיון ודברים שאתה מיישם בשטח בעצם יכולים לגרום לטרנספורמציה, לאיזשהו משהו שחוויה רגשית שנטמעת בך ובעצם מקדמת אותך בחיים האלה. אז בעקבות הסדנאות של דניאל עשיתי קפיצות דרך משמעותיות. עשיתי המון דברים שיצאתי מאזור הנוחות, אבל זה יציאה מבוקרת מאזור הנוחות. וזהו, זה מה שאני גם עושה, וזה מה שאני מעבירה הלאה, כי אני חושבת שזה ממש, החיים פה הרבה יותר טובים, הרבה יותר נעימים, כשאתה נמצא בגדולה שלך, בכוח שלך, במרכז שלך, שאתה יודע מי אתה, וממש כמו שאומרים שהדרך נפתחת להולכים בה, כל צעד קטן מחובר, שאתה מרגיש שהוא מתאים לך, ללב שלך, אתה מתקדם הלאה ועושה עוד ועוד דברים בעולם הזה. ככה יצאתי גם סדנה שקראתי לה סוד החיים, ובעצם סדנה שמספרת על מה שאנחנו אולי רובנו יודעים, אבל אני חושבת שכלל האוכלוסייה פחות יודעת בעצם איך העולם הזה פועל, מה הבקגראונד של העולם הזה, מה זה תסריט נשמתי, ומה זה שיעורים, ומה באנו באמת לעשות בעולם הזה, ואיך אנחנו צריכים להיות הכי גדולים והכי טובים בעולם הזה בשביל לקדם את עצמנו וגם להיות השראה לאנשים אחרים, בעצם להוביל את הדרך לאנשים שעדיין כרגע אולי נמצאים במקום פחות מחובר, פחות טוב עם עצמם. אז יש לנו ממש שליחות, אני רואה את זה ממש כשליחות של החיים שלי,
ואני עושה את זה עם הרבה הנאה, בהרבה שמחה ובהרבה צחוקי. באנו גם ליהנות פה, אנחנו לא באנו רק לעשות עבודה, אלא גם ליהנות ולעשות דברים מדהימים, ולעשות דברים שמחוברים לעצמנו. ושמחתי להיות איתכם, הבנתי שזה 5:55, חמסה, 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 ואז תודה לכולם שהאזנתם לי, ונתראה בקרוב. ביי אהובים.